המאסר של הגוף כל כך גורם צמאון אצל הנשמה, לא היה לה כזה צמאון למעלה. והגוף הוא נקרא מדבר, מדבר שממה. וזה לא סתם שאנחנו נקראים מדבר פה בעולם הזה. כי אנחנו נמצא, הגוף זה מדבר. כשהנשמה נמצאת בגוף היא נקראת מדבר. כי זה קשור למדבר. היא נמצאת במדבר, אז מה שהיא מדברת, לא משנה מה שהיא, זה לימוד זכות עצום. רואים יהודים מדברים, לא משנה מה, זה געגוע של הנשמה. לא יודעים לפעמים איך לבטא את זה. אבל כל מה שאומרים זה, זה הנשמה מתגעגעת, היא רוצה. היא רוצה לחזור הביתה. ההי, תשוב ההי. לא, הם יכולים לדבר דברים אפילו של הפך תורה ומצוות, אבל זה ביטוי של געגוע, מתגעגעים לחזור למה שהם היו. איזה נקרא מדבר? זה סתם, זה מדבר סיני. באמת הנשמה שונאת את הסדרה אחת. שונאת את הסדרה אחת, זה מה שהיא מדברת. כשאומרים יהודי מדבר, שומעים שהוא שונא את הסדרה אחת. תכלית שנאה הוא שונא את הסדרה אחת. זה לא יודע משנה אם הוא יודע לבטא את זה, או לא יודע לבטא את זה. גם אם תינוק שנשבע, הוא לא יודע לבטא את זה, אבל מה שהוא מדבר זה געגועים לקדוש ברוך הוא. שזה גורם שנאה לסדרה אחת, הגעגועים האלה. כל שכן בתפילה, זה הבעל שם טוב אמר לנו, כל מה שיהודי מדבר זה תפילה לקדוש ברוך הוא, תפילת געגועים לקדוש ברוך הוא. כל הנחה זה התרפקות בתשובה, תשוב ה, זה הקו של הבעל שם טוב. וככה צריך להסתכל על יהודי. לא שאין סתרה אחרא, אבל יהודי בתוך הסתרה אחרא הוא מתגעגע לקדוש ברוך הוא. אם הוא יודע לבטא את זה ואם הוא לא יודע לבטא את זה. אחרי אנחנו נקראים מדבר. והדיבורים בתפילה של הנשמה יכולה להגיע לרשפי אש, אהבה, צמאון, צעקת הלב, צעק ליבם, צמאה נפשי לאלוקים. כל זה, תשרף. הוציאוה, בגלל שהוציאו את הנשמה ותשרף באהבת, בחולת אהבה. זאת מתגעגעת לקדוש ברוך הוא פה דווקא בעולם הזה, אבל הקדוש ברוך הוא עשה כזה געגוע כדי שיתגלה היהודה, העצם הנפש. כי למעלה, שהנשמה הייתה בחיק אביה, אז היא לא יכלה להגיע לעצם הנפש. ודווקא למטה, שהיא לא רואה ולא שומעת, והיא כל כך מתגעגעת, אז יש חיבור עם עצם הנפש.